קמתם בבוקר ואתם לא מרגישים טוב? וואי, איזה לחץ, מה עושים? אתם נזכרים במה שאמרה לכם אמא שהייתם ילדים קטנים. תאכל כדי שתתחזק, תשתי תה, מדבש. אז בואו רגע נשים בצד את כל מה שלמדנו כשהיינו ילדים קטנים. כשאנחנו חולים, אנחנו לא צריכים אוכל, אנחנו לא צריכים תה. לא. כשאנחנו חולים, לא סתם אנחנו חסרי תיאבון ועייפים, כי הגוף צריך אנרגיה לריפוי. ולכן מה עושים בזמן מחלה? לא אוכלים, לא שותים תה, לא, הגוף לא צריך את כל הדברים האלה. מה הוא צריך? הוא צריך מנוחה. סוגרים את הטלפון, סוגרים טלוויזיה, לוקחים יום חופש, נכנסים למיטה והולכים לישון. בזמן מחלה כל מה שהגוף צריך זה מנוחה, שתיית מים, לפתוח את החלון כדי שתהיה זרימת אוויר נקי. כשאנחנו אוכלים בזמן מחלה, אנחנו בעצם לוקחים את האנרגיה של הגוף, ובמקום שהיא תלך לריפוי, היא הולכת לעיכול. ואז מחלה שהייתה יכולה לקחת יומיים, הופכת למחלה של שבוע או שבועיים. הרבה בריאות.